כשקראתי זה לראשונה שמתי לב, זה פשוט זיזה אותי, מה הקשר? מה זה? תוצרת של השם השם, מי אני? מה אני, אני, אני הלטתי, אני עשיתי את זה. אני תוצרת שלו, זה אני צריך לאהוב את מה שהוא עשה. לא רק זה, אם עשה אותי, סימן שצריך אותי. אחריות. אחריות, זה ההבדל. הספורנו מסביר מה זה פרה אדומה. כתוב שם שבפרה אדומה לוקחים גם עץ ארז ושני תולעת. אומר הספורנו יש שני חטאים, יש חטא אחד של גאווה ויש חטא אחד של תולעת. הארז זה העץ הכי גדול במזרח התיכון, הכי חשוב והכי גדול היה עץ הארז, מגיע 30 מטר. עץ הארז, עץ ריחני, חשוב בלבנון. קדר, קדר בלבנון. איך? קדר. קדר. עץ, עץ הכי חשוב, ויש חטא אחר של תולעת. אסור לאדם להגיש את עצמו תולעת. כי מגיש את עצמו תולעת הוא לא עושה כלום. אבל דוד אומר, אני תולעת. כן, אבל מצד שני, אני לא יודע, אני לא יכול להבין את הסיפור הזה שכתוב בהקדמה של פרק שירה. שדוד אמר, יש מישהו שחיבר טילים כמוני? זה לא פשוט. מה זה תולעת? אני אגיד לכם, חידוש הרים אמר דבר גדול מאוד. כתוב שכשהקדוש ברוך רצה לתת את התורה לישראל באו הערים הגבוהים. הבשן, הכרמל, התבור, באו ואמר הקדוש ברוך הוא פסל אותם. נתן את התורה על הר סיני. שאל, אז למה הר סיני? תיתן זה בעמק. זה מה שצריך להיות הר. עמק זה לא, זה לא פתרון. בור זה כלום. צריך להיות הר. זה, לא צריך לפחד מלהגיד שאנחנו עמי סגולה. כתוב בתורה, הייתם לעם סגולה מכל העמים. אבל זה אומר, הספורנו מסביר שם, מה סגולה מכל העמים? יש לי קצת בעיה עם רשי, שם רשי, בני בחורי ישראל, רשי אומר חשוב. הרביר שאחרים אומרים לו, בני בחורי, הכוונה אני האח הגדול בין האחים. בחורי, בחור זה הבן הגדול. ככה לומד הרביר וככה לומדים אחרים. רשי לא ככה למד, רשי צמצם את זה. אז אחר, לא יודע בדיוק למה רשי צמצם את זה, הוא אומר בני בכורי חשוב, הוא לא רוצה להגיד בן הבכור, רשי פרש את זה אחרת, אני בכור את נר. בכור זה חשוב, רשי פרש, בכור מלשון חשוב, אחרים פרשו מלשון בן, בתור הבן הגדול בן המשפחה של הקדוש ברוך הוא. הבן האחראי, למה הבכור מקבל פי שתיים? סתם ככה נותנים... במיוחד מי שעוד מכיר את החיים של הכפר, מבין זה פשוט מאוד. מי עוזר לאבא, לשדה? הבן הבכור תמיד היה שותף שם. לכן נתנו לו את הזכות כפולה. גם הוא היה עוזר למשפחה. על מי היה מוטל לעזור להורים, לפגש אל הבנים האחרים, הקטנים יותר, לטפל בהם, לעזור להם לאבא? נפטר אבא זה הוא תופס אותו. אם אבא נפטר הוא תופס אותו. יש דעה שכי בחור... יותר סובל בחיים. אולי, אבל אני, יכול להיות, אני, אבל אני, יכול להיות. אני מדבר על הנקודה הזאת, בכל פירוש הדבר אחראי. אחראי לקבל אחריות, עם ישראל. עם ישראל בהחלט ככה. תסתכלו גם היום, מי המדינה הראשונה כמעט בעולם שעוזרת למדינה שבצרה? רעידת אדמה, אסון. מי הראשון שהולך לעזור? ישראל. ישראל. מי שנכנס לכל פינה, יהודי, ישראל שולחת, אני מדבר כרגע על אחריות, ישראל מרגישה אחריות. צריך להרגיש, אנחנו לא מרגישים כמו צריך. זה לא, עובדה היא שמדינת ישראל עוזרת בראשונה כמעט מכל המדינות בעולם, הראשון שיוצא עזרה לישראל. זה... עם המטוס שהתעסק. מי יצא לשם קודם הראשונים? צוות מישראל. לא, זה מעלה, זה מסמל את התפקיד האמיתי של עם ישראל.
תפקיד של עם ישראל זה לעזור לכל העולם. לכן אנחנו, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו כישרונות מיוחדים. הפטנטים של ישראל היום משחקים בכל מיני מקומות. כשטראמפ אמר אני גאה שישראלים מסיעים את המטוס החדש, אמרתי מה אתה מדבר, כמה חלקים שלהם של ישראל, הכובע של הטייס, הכנפיים עושים בלוד, חלק גדול מהמטוס שאתה אומר שאתה גאה שהיהודים מטיסים את זה, זה באמת, היהודים באמת מטיסים את המטוס. יש בזה חלק לא קטן של יהודים. היום כמעט תמצא בכל הדברים הגדולים בעולם עכשיו, תמצא ידיים יהודיות כמעט בכל דבר. מי המציא את המחשב הדיגיטלי? זה היום החלק החיים המרכזי יותר. יהודי בשם נוימן. פון נוימן. מה? פון נוימן. נוימן היה יהודי. פוינמן נוימן. זה יהודי מהונגריה. כן. במתמטיקאי. גם נורברט פינר. דינר. קיברנטיקה. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. אנטישמיות תהיה ולא נצטער על האנטישמיות. יש עוד סיבה אחת לאנטישמיות שזה אני רוצה בזה לסיים. צריך ללחם איתה? מה? צריך ללחם איתה? לא ללחם איתה. פשוט מאוד. מה הסיבה? הסיבה נוספת שזה אף אחד לא יזכיר לכם, ואני אזכיר לכם את הסיבה האחרונה שצריך לזכור. אני למדתי מההיסטוריה של בית ספר. מורה טוב, אוהבים אותו. מורה לא טוב, שונאים. אם אנחנו מורים טובים לעולם, אז יאהבו אותנו. אם אנחנו מורים גרועים, לא רוצים לעשות את העבודה נכון, אז שונאים אותנו. לדעתי זה... מי שאוהב טוב? מה? מורה טוב. מורה שמסר נפש לתלמידים בדרך כלל, התלמידים מרגישים את זה ואוהבים אותו. מורה שעושה רק בשביל הפרנסה ושמש לצאת ידי חובה, לא אוהבים, מרגישים התלמידים מיד. זה הבעיה שלנו. לדעתי זה אחד, זה הבעיה האמיתית. הבעיה שזה לא יזכיר לכם אף אחד. אני צריך להזכיר לכם את הבעיה הזאת. אחד הסיבות הגדולות לאנטישמיות לדעתי שאנחנו לא מורים. אף אחד לא אומר שצריכים להיות מורים בכלל. כתוב בתורה. לשבת בשקט. אתם עדיי, כתוב אתם עדיי. אם לא, וכתוב כאן, אם לא תהיו, אם לא תגידו דוקותי לאומות העולם, אני נפרע מכם. והיה כי אמרו אליכם. כתוב מפורש במדרש, אם אנחנו לא נלמד את הגויים, הם ילמדו אותנו לרע. זה לדעתי בבית האנטישמיות הכי גדולה. אם אנחנו לא מלמדים את הגוי להיות גוי טוב, אז הוא מרגיש בנשמה שלו תביעה עלינו. למה אתם לא מלמדים אותנו? אני ראיתי גויים שבוכים בדמעות, יותר נכון גויה שבוכה עם דמעות. למה אתם היהודים לא באים לעזור לנו? ממש עם דמעות בוכים. מה אנחנו צריכים ללמד? אמונה באלוקים, מוסר. אם אנחנו לא עושים את זה, התורה מתורגמה לכל השפות. זה לא מספיק. זה נכון, נכון, קיבלנו בשביל כל העולם. אומר התנחומה, קיבלתם את התורה בשביל העולם. לא רק בשבילכם. תהילים, זה הדבר הכי פופולרי ש... נכון, הכל נכון, אבל צריך בפועל. אם אנחנו לא באים לחנך את הגוי בפועל, אז אנחנו סובלים אנטישמיות. איך אפשר לעשות את זה? כל אחד, היום יש לך מחשב, יש לך הרבה אימייל והכל. כן. כל אחד יש לך חברים גויים, מכירים גויים. אתה נסביר להם את המוסר האלוקי לעולם. עכשיו הם מתרגמים לרוסית, לאנגלית, לספרדית. זה גם כחלק, זה חלק, נכון, זה חלק מהעבודה. גם בעלי מוסר. זה חלק מהעבודה שלנו, זה נכון, זה חלק מהעבודה. וזה אנחנו מקיימים חלק מהדברים. אבל אם מי שיכול לגשת פנים אל פנים אל הגוי, להגיד לו, בוא, תלמד. חשוב. רוצה. אני אומר אותך שראיתי ברוכים בעיניים, עם מאות בעיניים, ממש מאות. יש כאלה שרוצים. אנחנו צריכים להתחיל מאלה שרוצים. כבוד הרב, בכיוון הזה, חשוב אחדות יהודים.
זה נכון, אבל זה אסור להסיט את הדברים הצידה. אנחנו מדברים על זה, אם אנחנו לא חושבים שנצריך להיות המורים של העולם, לעזור לעולם, אני שמח מבחינה מסוימת, אף הפה שלך אז השאלה היא גדולה, איך מותר לעזור לעובדי כוכבים. אבל כתוב שדרכי שלום, חזל אומרים שמישהו מדרכי שלום צריך לעזור גם לעובדי אלילים גם כן. אז מה שישראל עוזרת לגויים, כשהיה בהאיטי, אם אתם זוכרים, כשהיה החורבן בהאיטי, ישראל הייתה שם חלק גדול עם בתי חולים וכדומה. איך מותר לעזור לעובדי אלילים, אבל דרכי שלום מותר. זה לא רק מותר, אלא מצווה. אז זה מצד אחד אני רואה ש... אבל גם לא מעריכים את זה, למרות הכל, האנטישמיות בגודלת. זה לא מעניין אותי מה שמעריכים או לא מעריכים. אנחנו צריכים לעשות את זה שלנו, והקדוש ברוך הוא סדר את העניינים. לא, אני לא פוחד מזה. אני אומר לך, זה לא נכון מה שאתה אומר. לא מעריכים, זה לא נכון. אני יודע שבהרבה מקומות בעולם יש כבוד גדול היום ליהודי, בגלל הדברים האלה. יש מצד אחד אנטישמיות, גם זה הסיבה, הרמב"ם מסביר מה הסיבה הגדולה, אנטישמיות הקנאה, דאביס, הצלחה של היהודים. אומר, הרמב"ם אומר על המעלה שלנו הרוחנית, לכן רוצים או להשמיד אותנו או לבטל את המעלה על ידי מיסיון וביקורת המקרא וכדומה. יש שתי מלחמות נגדנו, מלחמת תרבות ומלחמה פיזית. גרמניה הצטיינה בשני הדברים, גם בביקורת המקרא וגם בהשמדה פיזית. זה הרמב"ם, באיגרת שלו, האיגרת התימן, מסביר שני דברים, וזה הסברנו פעם מה שרבי יצחק אומר תמיד. אני אומר לכם ששרו של עשיו, יש מדרש ויש גמרא. בגמרא כתוב שהוא בא כתלמיד חכם, במדרש כתוב שהוא בא כארכיליסטים. זאת אומרת, זה מה שרמב״ם אומר, שהמלחמה היא בשני כיוונים. אבל זה בא מקינה, אבל אני אגיד לכם, כשאתה עוזר למישהו, באמת, אז הקינה יורדת, באופן טבעי. מתי הקינה איך בוערת? כשאתה לא עוזר לו. זה אותו סיבה כמו שאני טוען. אם אנחנו לא מורים של העולם, אז יש יותר אנטישמיות. וזה מה שאנחנו צריכים לתקן היום. יש גם עוד מסר אחד, מי שמברך ישראל, מקבל ברכה מהקדוש ברוך הוא. כן, זה... והמחשבה הזאת צריך ממש להכניס. תודה רבה, כבוד הרב. גוטמלה אומרת את זה במפורש. גוטמלה, מאז שאנחנו הצבענו באום, לפני 70 שנה למען ישראל, יש לנו ברכה. כך הם מאמינים בגוטמלה. מה היה עוד סיבה לישראל של רב אמר לפני זה? עוד סיבה לישראל של רב לפני זה? מורה. אמר לפני זה רב אמר עוד סיבה? עוד סיבה? כמה סיבות? מה? התבוללות. התבוללות, הקדוש ברוך רוצה שנחזור לארץ ישראל. אמרתי כמה סיבות. לפחות ארבע סיבות הסברתי היום. התבוללות. ואחר כך הזכרתי את מי שלא מורה טוב, מי שלא רוצה ללמד, בקינה, ארבע סיבות למניין. ואחר כך אי הבנה בהבנה בזה בחרטנו. אי הבנה? אתה בחרטנו. זה סיבה חמישית. אם אנחנו לא מסבירים את הבחרטנו, זה מחייב אותנו, זה לא נותן לנו, לא, אז זה מה שאנחנו... זה החשבון שלנו של יום השואה לדעתי, זה צריך להיות חשבון. כן, יישר כוח. של מי שהכל בשבילי, שאנחנו קדושים או שאני חייב? זה הסבר שלי. הסבר שלך, כן. או מגיע לי או מוטל, או מוטל עליי, או מחייב אותי. מחייב אותי. מחייב אותי או מחייב אותך. מגיע לי זה פירוש שאני מחייב אותך. מחייב אותי, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מחייב אותי. רב, אבל נאמר בלוי מנוח לכף רגליך, ובגעים הם לא תרגיע, בלוי מנוח לכף רגליך, זה מאוד מתאים למה שהם אמרתם. כן, זה המדרש אומר. זה מבוסס לפסוק הזה? לא על הפסוק, הוא אומר, לא מצאנו יונה מנוח. כמו שהיונה לכן חזרה לתיבה, ככה הקדוש ברוך הוא לא ייתן
כי אותו דבר גם, אם בגויים נרגע, את לא נרצה לחזור. אז גם פסוק בפרשת הפסוק, כמו ש... כן, אבל חז"ל השתמשו בדוגמה של יונה. מישהו אמר לי שהוא רוצה לשמוע את הרב, וקשה לו לשמוע, כי הקול חלש, אז הוא אומר שצריך לשים מיקרופון, אז הוא יכול לשמוע...